חודש האחרון התאחדות הקבלנים פרסמה נתון לפיו משך ההקמה של דירה בישראל היום מהייזום עד האכלוס 13 שנים ו6 חודשים, נתון שעולה ועולה ועולה במקום שזה יהיה ההפך. רמה, אנחנו דיברנו השבוע על התקיעות האפילו מוגברת הזו בהתחדשות עירונית, ודיברנו על פרויקט שלכם בירושלים שהתחיל לפני לא פחות מ-22 שנה. מה קורה לפרויקט כזה? מה זה עושה משך הזמן הזה? לרווחיות של היזם? לדיירים? איך זה קורה? קודם כל זה נכון. יואל פה, הוא מכיר ושומע. שלום יואל. למרות שאני רוצה, נתחיל מהמחמאות. אז יואל השם? לא. עיריית ירושלים זה אחת מהעיריות הכי מתקדמות בכל הנושא הזה של התחדשות עירונית, אבל הפרויקט שלנו זה פרויקט הראשון בירושלים, רובע אחד, שבאמת התחיל בשנת 2004, פרויקט שהוא 2 מגדלים, היום מגדל אחד עומד ומאוכלס והמגדל השני בבנייה. אנחנו מדברים מ-2004 עד היום 22 שנים. הדיירים כולם כבר קיבלו את הדירות שלהם, אבל זה פרויקט שיחד עם עיריית ירושלים נכתב בדם. איך זה קורה? מה גרם לזה להיות 22 שנים? לפני 22 שנים פרויקטים של התחדשות עירונית עוד לא היו נפוצים, קראו לזה אז פינוי-בינוי, עוד לא היו נפוצים כמו שהם נפוצים היום. היום, עוד פעם אני אומרת, במיוחד עיריית ירושלים, גם בנושא התשתיות וגם בנושא התחדשות עירונית, זה אחת העיריות המאוד מתקדמות, ולא בגלל שיואל פה. יש לנו עוד פרויקטים של התחדשות עירונית, ואנחנו כבר מאוד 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 רחוקים מהתהליך הארוך והמייגע שהיה. עדיין, תמיד יש מקום לשיפור, ואנחנו צועדים יד ביד עם עיריית ירושלים, שפתחה המון אופציות ליזמים כדי לקדם פרויקטים כאלה, אבל עדיין יש לנו פרויקטים נוספים בירושלים, שבעיניי לוקחים יותר מדי זמן. הבירוקרטיה, כמו שנאמר פה לפני, היא ארוכה ומסורבלת. וכל פעם שקורה משהו, אנחנו נתקעים בעוד אגף שנפתח, ועוד בירוקרטיה ועוד ועוד ועוד. מה מרחק הזמן הזה עושה גם לרווחיות שלכם, אחרי 22 שנה, זה לא צחוק, אבל גם בחצי מזה. מה קורה לרווחיות שלכם בזמן הזה? ומה המחיר שהדיירים משלמים על הוויה דולורוזה הזאת? נאמר קודם בפורום לפני, שהדיירים הם הראשונים לשלם. אז אני קודם כל רוצה לתקן פה איזה עוול. עד שיזם, ויש פה יזמים נוספים שאני בטוחה שיסכימו איתי, עד שיזם פונה לדייר שישלם תשלום כלשהו, בגין סחבת או בירוקרטיה ארוכה, הדיירים הם לא המוצא הראשון. אנחנו יודעים שגם שם לא קל לפנות לדיירים ולהתחיל להציב תנאים חדשים בפרויקט שהוא פרויקט ארוך. אבל כן, יש לזה השלכות. הרווחיות בסופו של דבר נשחקת. אי אפשר להתחיל פרויקט, בואו נסתכל רק על השנים האחרונות. יש לנו פרויקט בירושלים שהתחלנו אותו ב-2018. מי חשב אז על קורונה? מי חשב על מלחמה? מי חשב שיסגרו לנו את כל הפועלים הפלסטינאים, ונצטרך לחפש אלטרנטיבות שהן הרבה יותר יקרות? זה שחיקה של פרויקט, של רווחיות. איך שנה הבאה אנחנו לא מדברים כאן על אותו דבר בדיוק? אולי ממשלה חדשה, אולי אותה ממשלה בקונסטלציה אחרת. מה המשימה שאתם נותנים להם שתפתור את האירוע הזה? אני לא חושבת שזה ייפטר עד שנה הבאה. סליחה על הפסימיות, אני בן אדם אופטימי מטבעי, אבל עד שנה הבאה אנחנו לא נצליח לפתור את זה, אבל עד לדעתי, עד שלא יקום, והנה אני מגיעה לזה, גוף, שישב ויאגד את כל האישורים שצריך, מתחילת התהליך עד הסוף, ויהיה ברגולציה לוח זמנים שכל רשות צריכה לעמוד בה, כולל היזם. בואו, לפעמים גם יש יזמים שעושים דברים בצורה שגם עליהם אפשר למתוח ביקורת, אבל עד שלא יקום גוף, שיהיה, אני מעבירה, כל תחנה שנמצא, כל שלב שנמצא ההיתר שלנו, יהיה לוח זמנים קצוב שצריך לתת מענה ולתת תשובה, ותהיה עליו בקרה כמו שצריך,
לא יזוז שום דבר. תמר,